חינוך מבנים לאחר הופעה בעקבות עתירה של תושבים פלסטינים וארגוני שמאל. לטענת העותרים, המבנים, תשעה במספר, נבנו בניגוד לחוק על אדמות שבבעלותם. ואמרו אייל קייזר וגיא גרון מוסרים כי שר הביטחון צפוי לדון בעתיד בהריסת המבנים. המועמד הדמוקרטי לנשיאות בארצות הברית ברק אובמה הודיע הערב כי הוא מוותר על המימון הציבורי למערכת הבחירות שלו. לפי החוק האמריקני זכאי מועמד לקבל 84 מיליון דולר למימון הקמפיין, אולם המועמד הדמוקרטי החליט שבכוונתו להסתמך אך ורק על שאלת תרומות באופן פרטי. כתבת חדשות החוץ בר בלפר מוסרת כי אובמה הוא המועמד הראשון לנשיאות שמוותר על המימון הפדרלי מאז שנת 1976. התחזית מחר ושבועי בשבת התחממות נוספת ולמחרת ירידה קלה בטמפרטורות. את החדשות עורך עדן לנג, ועד כאן בחדר החדשות של גלי צהל. נוחות של דלק, הפתוחה 24 שעות ומציעה שירות משיכת מזומנים.